קצת דווקא וגם דרישת שלום חמה מקרן שמש מתוקה. אז בוא אליי פרפר נחמד, שב אצלי על כף היד, שב תנוח אל תפחד. אז בוא אליי פרפר נחמד, שב אצלי על כף היד, שב תנוח אל תפחד. ריחפו ברוח הקלה, כשהתעייפו ירדו ישר אליי, הם נחו קצת, שמעו סיפור וגם שתו טיפה של צוף, ואז כולם ברחו להם, פשוט כי בא להם לעוף. אז בוא אליי פרפר נחמד, שב אצלי על כף היד, שב תנוח אל תפחד. אז בוא אליי פרפר נחמד, שב אצלי על כף היד, שב תנוח אל תפחד. טוט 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 חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך, אור חביב מסביב, גילי ארידה. בץ! כן, עוזה. רוצה לשמוע איך אני שרה? כן, אני תמיד אוהב לשמוע איך את שרה. יופי, תשמע. חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך, אור חביב... עוזה! מה? מה את שרה? אני שרה שיר לחג החנוכה. חנוכה? מה זה חנוכה? תשמע ותדע. חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך. אני יודע. מה? חנוכה זה חג יפה כל כך. נכון, אור חביב מסביב, גילי ילד רך. חנוכה, חנוכה, סביבון סוף סוף. סוף סוף סוף! סוף סוף סוף! מה נעים, מה טוב! יופי עוזה, את שרה נהדר. שלום אפי! שלום בת! מה הבאת לנו בסל? מנהל חושבת עם משהו? הנה, לפי הסל. בת, אתה ממש חכם. תודה. איזה סל. היום הבאתי לכם בסל את חג החנוכה. מה? חג החנוכה? בסל? כן. אוי, לא. מה קרה? מישהו הכניס לי בסל כל מיני דברים שלא שייכים לחנוכה. אוי. רוצים לעזור לי לעשות כאן סדר? כן. אז בואו נראה מה שייך לחנוכה ומה לא שייך. ולהתחיל עם ההפתעה הראשונה שלנו. מה יש כאן מאחורי הבד הירוק? זה שייך לחנוכה? כן. לא. בץ, עוד לא יודע מה זאת חנוכיה. לא. תראה בץ, זאת חנוכיה. אתה רואה? כן, חנוכיה. בחנוכה מדליקים נרות בחנוכיה. הנה כאן. נכון. אז החנוכיה שייכת לחג החנוכה. נכון, החנוכיה שייכת איזו לחנוכה. חנוכיה יפה. יפה. מה יש לנו כאן עכשיו? זה. שייך לחנוכה? לא, המטריה. כן, היא שייכת, כי בחג החנוכה יורד גשם. נכון, בחנוכה יורד גשם, אבל הגשם יורד גם לפני חנוכה וגם אחרי חנוכה. אז היא לא שייכת לחג החנוכה. לאו דווקא. לא שייכת. לא. ומה מצאתי כאן? אתם מוכנים להפתעה? מוכנים? מה זה? זה סביבונים. נכון. סביבונים? כן. סביבונים? סביבונים שייכים לחנוכה? בטח, הם שייכים לחג החנוכה. זה אפילו מופיע בשיר שלי. נכון. סביבון, סוף סוף סוף, מה נעים. נכון. נכון. בחנוכה משחקים בסביבונים. הנה, תראו איך הוא מסתובב. תראי עוזה. איזה יופי. נכון? כאן. כאן לידך, הנה. הופ! יואו!
ומה נשאר? רגע, אל תציצי. רגע, מוכנים? כן. זה שייך לחנוכה? לא, זה דגל של שמחת תורה. נכון, זה לא שייך לחנוכה. לא. וזה שייך? קודם תראי מה יש בפנים. לא רוצה. תראי. טוב, אני אראה. יש בפנים נרות צבעוניים. יא, איזה נרות יפים. נכון? מוזה, מה? מוזה, מה? הנרות שייכים לחג החנוכה? בטח שהם שייכים. בטח שהם שייכים. נכון, הם שייכים לחנוכה. בחנוכה מדליקים נרות בחנוכיה. נכון. הנה, זה השמש. שים אותו השמש. כאן, נכון, בץ השמש. השמש. ביום הראשון מדליקים נר אחד. נר אחד. ביום השני מדליקים 2 נרות. ביום השלישי מדליקים 3 נרות. ביום הרביעי, מדליקים 4 נרות. נכון עוזה. רגע, אני אשר אותם. ביום החמישי, מדליקים 5 נרות. נכון מאוד בץ. ביום השישי מדליקים 6 נרות. נכון. וביום השביעי מדליקים 7 נרות. 7 נרות. וביום השמיני מדליקים 8 נרות. נכון. וביום התשיעי מדליקים הולכים לגן. שלום עוזי. שלום. שלום עוזי. עוזי שייך לחג החנוכה? בטח שעוזי שייך לחג החנוכה. עוזי שייך לכל החגים. בכל החגים הוא שר לנו שירים. נכון עוזי? נכון. עוזי, יש לך שיר לחנוכה? בוודאי שיש לי שיר לחנוכה. אז אתה בהחלט שייך. אתם רוצים לשמוע שיר לחנוכה? כן. יש לי שיר על החנוכיה. חנוכיה לי יש, צוחקת בה האש, וסחה לי בלט על כת קטן אחד, וסחה לי בלט על כת קטן אחד. חנוכיה שלי, אורך לי העלי, חנוכיה שלי, אורך לי העלי. חנוכיה לי יש, צוחקת בה האש, וסחה לי בלט על כת קטן אחד, וסחה לי בלט על כת קטן אחד. חנוכיה שלי, אורך לי העלי, חנוכיה שלי, אורך לי העלי. כן. את שכחת משהו. בצל. אני לא שכחתי. לא? זאת הפתעה. מה זה? הפתעה. זה לביבות של חנוכה. נכון, לביבות של חנוכה. לביבות? לביבות שייכות לחג החנוכה? בהחלט שייכות בתיאבון. רגע, לא עכשיו. מתי? למה? מתי? בחגיגת החנוכה. ביום שלישי בבוקר